אשר לנושא שלנו של ייצוג ערבים, אני לא חושב שאנחנו צריכים לספור ראשים כמה ערבים יש, למרות שזה מעיד על משהו, אבל זה לא כל הסיפור. יש גם ערבים כמו יוסף חדד, שמופיע עכשיו הרבה בתקשורת, אז נספור אותו בתור ערבי, או נספור אותו בתור מה. צריך לבדוק האם האידיאולוגיות שאנחנו נתקלים בהן משקפות איזשהו חופש.